אהלן חברים, אנחנו היום נדבר על השיומי 14 שהגיע לישראל עם כל תרוע גדול בליווי ערכת השקה. אז זה בהחלט השיומי 14 שהגיע לישראל והמחיר גם כן בהתאם עולה. המחיר היום סביב ה-4,000 שקלים, אבל לפני שנדבר עליו, אנחנו נדבר על ערכת השקה שיש היום בשוק שאיתו הוא הגיע. ערכת השקה שדיברו על השיא מפוארת עם ציוד, עם גימבל. אז פתחנו את הערכה וראינו את הציוד הזה. אז סגרנו את זה כדי לראות אולי זה יתחלף, אבל לא, זה הציוד. אז דיברו איתנו על גימבל, חבר'ה. על גימבל. מה שיש לנו פה, מה שאתם רואים כאן, אם אתם זוכרים, עם שלט לצילום שאנחנו מכירים, ועם טלסקופ שנפתח. אז חברים, אני פחות חושב שזה גימבל, זה מפלסטיק, זה יותר מוט סלפי, אז שלא יעבדו עלינו. זה אחד. שתיים, יש פה את הדבר הזה להטעין, אני עוד לא יודע מה, תכף אנחנו נגלה. יש פה את הנרתיק הזה, שהוא כנראה אמור להיות לאוזניות, אבל תראו את הפאקינג גודל שלו. זה יכול להיות מתאים לאוזניות של ביץ אולי. סבבה. נעבור לכיסוי יוקרתי, שיש פה ריפוד נחמד שלא יקר לכרטיס אשראי או מי שנוסע עם רב-קו. לא אהבתי. והדבר שפה בקופסה מתחבא, ואנחנו נפתח נראה מה זה. זה בעצם אמור מין רצועה כזאת לשים עליך את, את הטלפון. זה יותר נראה כמו חבל תליה, מישהו... בקיצור חברים, ערכת השקה שכוללת את הציוד הזה של אלי אקספרס. הדבר הכי פרקטי לדעתי ויפה פה זו הגלויה הזאתי. שחבל שאין פה את הכתובת של החברת שיומי לשלוח להם אותה עם הערה קטנה. עדיף שלא הייתם מוצאים את ערכת השקה הזאת הזולה והדי מעליבה שלא מרימה לטלפון, שאותו עוד לא בדקנו, אבל ערכת ההשקה שעליה דובר יותר מעל הטלפון מאכזבת מאוד. אז זאת ערכת ההשקה, אנחנו נשיק אותה מכאן ואנחנו נקווה שהשיומי 14 יעמוד בציפיות, בעיקר של המצלמה.